נולדתי בפתח תקווה, אחיי גדלו בפתח תקווה, גדלתי בברון הירש, רחוב הברון הירש. מי שמכיר את הברון הירש זה ליד השוק הגדול. שישה אחים, אמא ואבא, שעבדו די קשה לגדל את כל השישה, אבל ברוך השם כולם בסדר גמור, מוצלחים וטובים. הגענו די רחוק בנושא של הג'ודו, אלופי ישראל, אולימפיאדה, מדליות באולימפיאדה, ופתח תקווה בשבילי היא הכל. אני אוהב את פתח תקווה, אני אוהב את התושבים של פתח תקווה, תושבים חמים וטובים, ואני לא מחליף את העיר הזאת, רק פה. לצערנו אנחנו שוב עדים למקרה אלימות שהוא מצמרר ופשוט גובל בשערורייתיות. אני לא ראיתי כזה דבר, ראיתי את הסרטון הזה, ואני כלמוד קרבות בענף הג'ודו, זה היה פשוט נורא. בגדול אני יכול להגיד לכם שגבר הוא מי שלא מרביץ, זהו הגבר. אלה שמרביצים, אלה לא גברים. אז אלימות היא לא בבית ספרנו, ובטח לא בפתח תקווה, ואני מאמין שהעירייה וכל מי שקשור למועצה יעשו הכל ביכולתם למנוע אלימות כזאת בפתח תקווה.